של ברוך קרא, המשטרה הייתה נוכחת במקום והיא לא עצרה את הפגיעה בעיתונאי. במקרה של גידי וייסלוט, הרחיקו לכם. הם פגעו בעיתונאי. הוא בסך הכל הוציא תעודת עיתונאי ורצה לחקור את האירוע שהתנהל בפניו. מה עשו? הלכו ועצרו אותו ועסקו אותו בידיים וברגליים. זה מה שעשו. וזה דבר שהמשטרה צריכה להבין ולהפנים, שהיא צריכה לעזור לעיתונאי לבצע את מלאכתו, כי הוא משרת, הוא משרת ציבור, הוא משרת את זכות הציבור לדעת. והיא צריכה להגן עליו, לא לפגוע בו. ואני מקווה שגם שר המשטרה וגם המפכ"ל יוציא הנחיות ויסביר, כי יש דברים שנשכחים על הדבר הזה. אז זה עשיתי בחלקי. הדבר השני, שלא תחשבו, גם המערכת צריכה לעמוד למבחן. הדבר השני הוא, ומי שיישם את זה לראשונה, נמצא כאן השופט אור, הוא אמר שהוא והשופט ברק עוד הציעו את זה קודם, אבל מי שיישם את זה לראשונה, וזה דבר חשוב, זה שיהיה ייצוג לסקטור הפרטי בבית המשפט העליון, בהרכב של בית המשפט העליון. ובתקופה של פרופסור פרידמן, הוא העביר שני שופטים מהסקטור הפרטי והעביר אותם לבית המשפט העליון. דה פקטו, זה מה שקרה. לצערי, כרגע אין יותר עורכי דין שגדלו. יש עורכי דין, גם הנשיאה התחילה בסקטור הפרטי, אבל היא נכנסה לתוך המערכת, ואני חושב שצריכה במערכת, בבית המשפט העליון ובכלל במערכת השיפוטית, להיות נציבות. זה צריך להיות תמהיל של שופטים שבאו קודם כל מהשביתה, אם מדברים, עלו במדרגות השביתה. צריכים להיות אנשים שהיו בסקטור הציבורי ובאו מהסקטור הציבורי. צריכים להיות אנשים שבאו מהאקדמיה, אבל צריכים להיות גם אנשים שבאו מהסקטור הפרטי, כי הניסיון שלהם, כל אדם, אומרים, הוא תבנית נוף מולדתו, אבל הוא לא רק תבנית נוף מולדתו, הוא גם תבנית נוף ניסיונו. ולכן, צריך, כמובן, it goes without saying, זה צריכים להיות אנשים שמבחינה מקצועית הם מעולים. כן, יש שני דברים שהם ברורים. אחד, שהם צריכים להיות מקצועית מעולים, והדבר השני שהם צריכים, וזה נאמר במקורות, הם צריכים להיות אנשי חיל. אנשי חיל, כשכתוב, זה התכונה הראשונה שנדרש משוטפי. זה לא שהוא יסתובב בין הכדורים, אלא שהוא יהיה אמיץ. והדבר השלישי, שיהיה תמהיל של כל אלה שהזכרתי. אז זה דבר נוסף. דבר אחרון שנוגע לחופש העיתונות. צריכים לשמור על חופש העיתונות מעבר למה שאמרתי, וצריכים גם להבין את נושא הרשתות החברתיות. ברשתות החברתיות יש תופעות, ומנסים לנצל את זה לרעה, שטוענים, שמצד אחד טוענים שהם מתקיימות בחופש העיתונות, אבל דורשים חופש ביטוי, אבל דורשים ברשתות החברתיות הגנה כביכול על חופש הביטוי, גם על רובוטים. רובוטים שמופעלים על ידי artificial intelligence, בכלל אפילו אנשים לא עומדים מאחוריהם, אלא תכנתו אותם מראש להגיב למצבים ועובדות. אין חופש ביטוי לרובוטים, צריכים להבין את זה. ואם אני רוצה לסכם שוב לעתיד, ודיברתי ברשתות החברתיות, אני מאמין ברב תחומיות. אז כך צריך ברב התחומיות לשלב, וזה כבר תפיסה שנכנסה, אבל הכל בשום שכל ובזהירות המתחייבת, גם של ספרות ומשפט, גם בטכנולוגיה ומשפט, כי בדרך כלל הטכנולוגיה משיגה את המשפט. ואת קורא, עד שהטכנולוגיה, המשפט מעכל אותה, לוקח זמן. על זה אמר שופט בית המשפט העליון האמריקאי סטיפן ברייר, שהטכנולוגיה משיגה את המשפט, אבל המשפט צריך להשתמש בכלים הישנים ולהתאים אותם למציאות החדשה. משל, למה הדבר דומה? ליין
שמעבירים אותו מקנקן לקנקן. ותשימו לב שיין, כשמעבירים אותו מקנקן לקנקן, ככל שהוא ישן יותר, הוא טוב יותר. יש לזה גם חריגים, אבל זה העיקרון. וגם נושא של ספרות ומשפט. אז נמצאת כאן פרופסור נילי כהן שפיתחה את כל הנושא הזה, אבל גם זה, שימו לב, יש הבדל בין ספרות למשפט. ספרות, אתה יכול לדמיין מצב, ואתה חופשי, בספרות אתה חופשי, בספרות, באמנות, אתה יכול לשנות את העובדה כראות עיניך. משפט אנחנו צמודים לעובדות, ולכן אפשר לעזר בספרות ומשפט, כאשר אתה, יש לך טיעון ומצאת משהו, טענה מסייע בספרות, או באמנות, או בציור, אתה יכול להשתמש בזה. אבל חס וחלילה, שתתאים את המשפט לסיפור. אז זה דבר שגם צריך ללמוד כלכת לעתיד. לכן אני, בהערות המועטות האלה, אני מגיע לידי סיום. אני רוצה להודות לכל אלה שליוו אותי בציוני הדרך ובמהלך הדרך. חלקם ונציגים שלהם נמצאים כאן עמנו, ואני באמת מודה להם. ואחרונים אחרונים החביבים, נמצאים כאן שוב נציגים מהמשפחה. יש כאן משהו, קודם כל אני מודה לאלה שלא נמצאים פה. זה את העבר מייצג דור ההורים, שלצערי לא זכיתי שיהיו. בהווה יש את רעייתי, מרגלית, ואת הילדים, שאני כולל אותם בהווה. והם מייצגים את ההווה. האמת היא שהם המבקרים, אבל איך אומרים, בהגינות ומתוך אהבה חריפים ביותר שלי, ואני מעריך את זה. ומרגלית עולה על כולם כי היא מרגלית, אבל זה נעשה מכיוון טוב, כי אני גם קיבלתי ביקורת לא מכיוון טוב, וגם בפייק ניוז. והיום להתמודד עם פייק ניוז זה לא פשוט. אני רק אגיד לכם, אספר על זה סיפור. במערכת הבחירות, גם איך אומרים, כל צד שלא נהנה מאיזושהי החלטה, ניסה לבקר. זה לגיטימי. אבל ברשתות החברתיות הייתה גם מערכת של פייק ניוז. ואז גם הקימו אתר כאילו סאטירי לבקר אותי. ולי הייתה סמכות כדי למנוע התערבות זרה, גם להוציא צווים מכוח חוק הבחירות להוריד משהו מהרשת. ואני החלטתי לא, שוב אני מאמין בחופש הביטוי, למרות שידעתי שזה לא נכון, ולא הורדתי. ואז פתאום באו לעיתונאים ואמרו לי, ראית את הפרסומים האלה? האמת שלא ראיתי, אבל הילדים שלי ראו, ואז הם העבירו לי, ואז אמרו לי, למה אתה לא מוציא צו להוריד את זה? אמרתי להם, תשמעו, אני דווקא נהנה לא מהפייק ניוז, אבל זה שיש סאטירה וזה מעורר התעניינות ציבורית, ואולי אם זה ימשיך כך, אז אולי אני אגיע לארץ נהדרת. לרגע שאמרתי את זה, אתם לא תאמינו, כעבור שבוע זה פחת. אוקיי? אז זה גם כן איזשהו רקע. אז אני מודה למשפחה, להורים שאינם, לילדים ולרעייתי שישנם, וכל מה שאני עושה זה לטובת הנכדים שקיימים ושאני מקווה שעוד יהיו. ושוב, תודה לכם. סליחה, רגע, איך זה? Last but not least, לשופטים שהלכו איתי, או אני הלכתי איתם, גם שופטי העבר, גם שופטי ההווה, ואני מאחל גם הצלחה לשופטי העתיד. אז תודה רבה.